בקושי אפשר לנשום, בקושי אפשר לחלום. כרכבות חולפות ביעד, מתראים אנו בחדר, עוצרים ושותים קפה, זוכרים שהיום יפה. ודאי ישנו מקום בו הכל קורה לאט, הזמן עומד מלכת, אולי זה פה על יד, אולי עוד קיץ אנחנו. היי, אני אביב, מורה בפרויקט לקשר רב-דורי. אני הבאתי את סבא וסבתא שלי לפרויקט, שאני רואה שהם ואני בכלל, כולם פה עושים הרבה כיף בפרויקט. זה ממש כיף לדבר איתם, להעלות שיחות, זיכרונות רחוקים, ממש כיף, למשל לחקור את העבר בצורה ממש מגניבה וללמד אותם על המחשב שהוא נעים מעבר לעתיד. אז אני מאוד שמחתי להיות פה ואני אנסה לחזור לפה בתיכון. אז תודה רבה. היום עולה והחום בא, רוח כאן לא מן המדבר, בקושי אפשר לנשום, בקושי אפשר לחלום, אין חלום. כנסו ליל הכל חדים, לפעמים אנו מצטלבים, רגע יד ביד יכול להיות נחמד. ודאי ישנו מקום בו הכל קורה לאט, הזמן עומד מלכת, אולי זה פה על יד, אולי עוד קיץ אנחנו ניפגש, כולנו ניפגש. אני גיא מהקשר הרב-דורי, אני לימדתי את עליזה, אני רציתי להגיד לה הרבה תודה על שגם אני למדתי ממנה ושהיא כאילו עזרה לי ללמוד על מה שהיה פעם, וגם לזירו ורבקה שניהלו את הפרויקט, זה היה ממש כיף. אני מאוד מודה לכל המארגנים בפרויקט החשוב הזה, כי זה פתח לי עולם חדש, לשבת, לגלוש, לנסות להתבטאות, וזה דבר חשוב מאוד, טוב מאוד, ואני חושבת שאיך לא עשיתי את זה עד עכשיו, וטוב מאוחר מה שלעולם. תודה רבה. זה נקרא אולי עוד קיץ, נמחאת הנמען, אולי תגיע השעה ונבקש, אולי עוד קיץ, ניפגש עוד קיץ. פרויקט מקסים, מלבב. להיות תלמידה זה תפקיד שונה ומיוחד, זה מדרבן אותי להתקדם במחשב, וכן, תודה רבה. מאוד שמחתי שהתקבלתי בסוף ישראל, לא ביקרתי, ואני שמחה מאוד, והפרויקט הזה פשוט פתח בפניי עולם חדש ומעניין, וכמובן בעזרת עדי החמודה והמקסימה, וגם מאוד מאוד נהניתי להעביר לה אינפורמציות על הדורות הקודמים, ואני מאמינה שגם היא מאוד נהנתה לשמוע, ותבורכו, זה פרויקט מקסים, נהדר, נפלא, מעניין ומעניין. תודה. השחר עלה, זמן לעבר, והפרויקט מקסים, ואני רוצה שיש עליו בית. זהו, הכי טוב.
שלום, אני בר, מאוד נהניתי בפרויקט המיוחד הזה. אני שמח שהצלחתי ללמד את נעמי ולתת לה כלים יסודיים ולגרום לה להכיר עולם חדש באמצעות המחשב. מאוד נהניתי ולמדתי הרבה דברים בנעמי. הכרתי את העבר של קריית אונו ואת העבר של העם היהודי בכלל. מאוד נהניתי שזה בפרויקט ואני שמח מאוד שזכיתי. קודם כל אני רוצה לומר על כל הפרויקט בגדול. ותרומה גדולה מאוד לנו. בעיקרון, לי באופן אישי, קיבלתי המון. אני מודה לכולם. מאוד נהניתי בכל המוסד של הרב דווי. נורא נהניתי ללמד את שלה. אני מקווה שנמשיך להיפגש בהמשך בעתיד. אני איתמר, אני בפרויקט לימדתי את חפצי בבינון ואני חושב ששנינו נתרמנו, גם היא בנושא שהיא למדה הרבה יותר ובאמת שהיכולות שלה מההתחלה עד הסוף הם השתנו באמת ב-180 מעלות ואני חושב שגם כאילו בשבילי אני עכשיו יותר מצליח לתקשר עם סבא וסבתא שלי ואני מרגיש יותר פתוח לדבר איתם ובכלל זה כיף להיות מורה לפעמים. היי, קוראים לי עידו, אני הצטרפתי לפרויקט אחרי כמה שיעורים כי שמעתי מחברים שלי שזה נורא כיף וכשבאמת נכנסתי לפרויקט הזה ראיתי כמה שהוא באמת כיף ואני שמח שהייתה לי את ההזדמנות להכיר את האנשים פה וללמד. זהו. מאוד נהניתי וזה נתן לי הרבה. עכשיו אני משתדל לפתוח לבד ולסגור לבד. זה נותן לי הרבה מאוד בחיים. כל דבר שאני מחפש אני יכול למצוא אותו שם. ותודה רבה על הכל. מאוד כיף בתוכנית הזאת. הפעילות משמחת מאוד את הגמלאים. הם מאוד נהנים. זה תורם לנו ולהם המון, זה כיף לדעת יותר על העבר שלהם, ובהצלחה. נשאיר לאהבה לדעתי הפרויקט יוזמה יוצאת מהכלל, במיוחד שזה נעשה לגבי הסבים והסבתות שנמצאים פה יחד עם הנכדים. זו הזדמנות מיוחדת במינה להעביר את המורשת שלנו לדור הצעיר, ואנחנו מקווים שגם אנחנו למדנו משהו וגם הילדים למדו מאיתנו משהו, ואנחנו מודים לבית הספר, למורות וכל מי שלקח חלק ביוזמה. שותים קפה, זוכרים שהיום יפה, ודאי ישנו מקום בו הכל קורה לאט. כשהתחלנו את הפרויקט לא ידעתי שום דבר על המחשב, אפילו לא איך מדליקים. אהבתי מאוד מאוד את המפגשים, התוכנית, צורת הלימוד, הדרך שבה הלכתם איתנו צעד אחרי צעד, פתחו בפניי דרך להיכרות המחשב, והתחלתי אפילו לאהוב את העבודה במחשב. תודה מיכל. זה מבורך עד מאוד, מפני שזה תרם לי להכיר מה זה מחשב, והיום אני יודעת לשלוח מייל ולקבל מייל, ואני מאושרת, עשיתם דבר הכי יפה שלי. היום עולה והחומה, רוח כאן לא מן המדבר, שאי אפשר לנשום, בקושי אפשר לחלום, אין חלום. שלום, אני אומר,
המשך שנה נעימה. אני לא שייכת לכל החמולה הזאת של המורות. אני נגררתי על ידי הנכד שלי, שהוא תלמיד לחטיבה. מה יש לי לומר על הפרויקט? זה פרויקט מעניין להפליא, והושקע בו המון, הושקע בו מחשבה, הושקע בו המון רצון, גם מצד היזמים וגם מצד המנחים. ובקיצור, יבררו לנו את החיים האפורים במוח, ואנחנו יודעים כל לשלוח מייל, זה כבר משהו. אני לין. אני התחלתי בקשר רב-דורי בעצם כי הייתי נאמנת מחשב, וזה בהתחלה התחיל כפרויקט של נאמני מחשב, אחר כך התרחב לכל תלמידי בית הספר. מיד כאילו מאוד אהבתי את זה, על המפגש ראשון, היה לי מאוד כיף, ולמבוגרת שלי אני התחברתי, היה לי מאוד כיף איתה. היא גם עזרה לי לקחת כמה החלטות חשובות בחיים שלי. היה לי מאוד כיף ללמד וגם למדתי ממנה. כל הידע שלנו במחשבים הוא התרחב, ואני חושבת שהיא מאוד נהנתה וגם אני מאוד נהנתה. יש לי המון מילים טובות להגיד על הפרויקט הנפלא. זה היה מעל ומעבר לציפיות שלי מכל הבחינות, גם הלמידה וגם הקשר עם הצעירים המקסימים, שהיה לנו באמת הכיף להכיר אותם. אז אני מאוד מקווה שהפרויקטים האלה יימשכו והקשר איתכם לא ינתק. אריה הוא מאוד חכם, הוא מאוד נחמד, יש לו קליטה מהירה, מאוד נהניתי לעבוד איתו. הוא ממש משקיע, הוא עובד בצורה רצינית, והוא שמח כל פעם להגיע לשיעור, והיה לי מאוד כיף. איך שהלב נפתח